ישראל הפכה למעצמה, לא סתם מעצמה, הפכנו למעצמת בשר, לא סתם מעצמת בשר. תשאלו את כל המסעדות, משלוחים, קיוסקים, לכולם יש וגיו. וגיו, אתם יודעים. אפשר להגיד וגיו, עדיף להגיד וגיו, אבל אנחנו נגיד וגיו כמו ישראלים. אותו בשר יפני, רך, משויש. ברגע שזה התחיל לזלוג גם למשלוחי המבורגר, אמרתי ניב, הגיע הזמן לעשות מעשה. אז דבר ראשון, הזמנתי מחוות סוק, מסעדה יקרה בדרך כלל, אבל עם אוכל מצוין. אכלתי שם כמה פעמים, השארתי הרבה כסף. הזמנתי מהם 2 המבורגרים, אחד של מה שנקרא בשר הווגיו, ואחד בשר ישראלי מסכן ורגיל. אנחנו נעשה השוואה. אבל לפני שנגיע, כי השליח כבר בדרך, 2 דברים לומר. דבר ראשון, אני עושה את זה בבית, כי פשוט כבר כואב לי התחת מלשבת על ארגזים, או בכל מיני גינות ציבוריות בענייני הטייק-אווי. אבל ככה מדי פעם, כל עוד אין מסעדות, אני כן אצא החוצה, אבל תנו לי כבר פעם אחת גם לשבת בבית ולאכול כמו בן אדם. ודבר שני, תראו, הרי כל מה שמדברים על בשר, יש 1,000 אנשים שקמים להגיב, לומר ולדבר ולהסביר. אני רוצה להגיד דבר אחד על וגיו. אני אכלתי ביפן, הייתי בטוקיו, ושם זכיתי לאכול את אחד מהנתחים המדהימים שאכלתי בחי. זה היה פילה, זה היה כמובן קובה על שם האזור. אני לא מתכוון להיכנס עכשיו להרצאות, אבל יש כל כך הרבה דברת על העניין הזה. אז וגיו זה בכלל פרה ביפנית, לא בעברית ולא בשום שפה אחרת. יש לה יפנים, לפי דעתי יש להם, כן, 4 סוגים של פרות. יש אזורי גידול, ויש את האזור הכי מפורסם, שזה קובה, משם מגיע הקובה ביף. ועכשיו הטרנד הזה כבר הגיע לפני כמה שנים לישראל, ויש לו הרבה חסידים, ואחד הדברים שמדהימים אותי זה למצוא את זה בהמבורגר, וגם לשלם על ההמבורגר כמעט 90, רק בגלל שהוא וגיו. הוא לא וגיו, זה לא בא מיפן, אבל יש חוות בישראל שקיבלו זרע של פרים מהזן הזה, והזריעו פה, אין לי מושג, לא הלכתי ועשיתי בדיקות גנטיות, אבל יש מגדלים שטוענים שיש להם וגיו, כמה עשרות אם אתה נכנס לאתרים שלהם, אבל משום מה מכמה עשרות פרות, או אפילו 100 פרות כאלה, אין מקום כמעט שלא מוכר לי וגיו. טוב, האמת שיש לי כל כך הרבה מה לנאום ולדבר על קובה ביף ובכלל על וגיו. בסוף הביקורת אני חוזר להרצאה, בינתיים השליח הגיע. לפחות זה עסקית, אז קיבלתי גם לשתות, קיבלתי קצת תפוחי אדמה, אבל מה שמעניין אותי באמת זה לבדוק את 2 סוגי הבשר, הפרה הישראלית המסכנה והפרה הכביכול יפנית שעולה לי כל כך הרבה כסף. נעשה לי כבר חם מכל הדבר הזה, תסלחו לי. חורף עוד לא הגיע, זה נורא. טוב, לקחתי כמובן את 2 ההמבורגרים שיהיו זהים, עם אותן תוספות. הוספתי בצל מקורמל, לקחתי אותה מידיום, אני מאוד מקווה. עכשיו בואו נראה מה זה הווגיו. אתם רואים וגיו מידיום. וזה המבורגר רגיל שלהם, המבורגר קצבים. מה שמדהים שיש לה גם המבורגר טבעוני, ממש מתאים במקום כזה. הזמנתי תפוחי אדמה, אורגניים כמובן, מים מינרלים מוגזים, ומה זה? מה זה? וואי, אני חוזר לכל הדברים האלה. לא, זה הורג אותי. אני תגידו, אתם לא מסכימים איתי, אני אומר את זה כל סרט, אני לא מבין, אני מוציא 100 שקל כמעט על הדבר הזה, ואני צריך לקבל את הדבר הזה שעולה, לא יודע מה, 2 שקלים, הקטשופ מיונז הזה, כמו בבורגראנץ'. אם בבורגראנץ' אני אקנה ב100 שקלים, אני אקבל הרי, אתם יודעים מה אני אקבל? טיסה לפריז מתנה, מה זה? כמה אני צריך, כאילו, אלוהים אדירים. זה בשר ברמה. זה וגיו. מוגש יפה, לחמניה נראה טוב. יש לנו את הדבר החביב הזה.
שנוכל להפריד. זאת הקציצה. מידיום, נראה קצת well done, אבל תכף נדע. הם שניהם 200 גרם, שניהם אותן תוספות, שניהם אותה מידת העשייה. גם הגדלים נראים קצת שונים. אותו ריח. טוב, בואו נעשה פה סדר. מה שאני הולך לעשות זה באמת פשוט לבצוע אותם פה בקצה. הנה, זה ההמבורגר הרגיל. טוב, מידיום זה ממש לא. זה ברמת סוליה של well done, חבל. יש לי גם, אני חושב שאני גם מבין כבר למה. ועכשיו אנחנו נבצע גם, כי אני גם רוצה להרגיש ביד את הבשר, לראות אם אני מרגיש הבדלים. אוקיי. כאן זה כן מידיום, אפילו רר בפנים, תראו. ממש רר. זה לא, כזה לא ביקשתי. ומה שמוזר, שבהמבורגר זול, מי ישמע 60 ומשהו שקל, קיבלתי עגבנייה. ודווקא ביפני לא. אם הייתי מזמין רק את זה, הייתי מאוד כועס, אפילו מחזיר את זה, כי זה well done. גם זה דרך אגב, כאמור רר. אבל אני אגיד לכם מה הקטע שהכי מפתיע אותי. בכל הנושא הזה שבכלל להחליט שוואגיו יכול להיות המבורגר. הרי מה זה המבורגר? מה זה המבורגר? איך מכינים המבורגר? לא ניכנס עכשיו לאיזה חלק של הפרה, גם על זה יש ויכוחים. יש כאלה שטוענים שהם עושים קצת אנטריקות ולוקחים קצת מהחלק הזה ומכניסים את השריר, אבל מוסיפים גם שומן בנפרד. זאת אומרת, אתה יכול לקבוע בקציצת בשר שלך מה אחוז השומן. הוואגיו כאילו מראש מגיע מאוד שמן. האם זה משנה? האם כדאי לשלם כל כך הרבה כסף על זה שפשוט יהיה לי בשר, פרה בארץ, כן, בארץ, זה לא פרה שעושים לה מסאז'ים, מאכילים אותה לא יודע, כל הקשקושים שאנחנו קוראים, שותות בירה, מקבלות באמת טיפול VIP עד ששוחטים אותם. אז האם בשביל לקבל יותר שומן בקציצה אני צריך להוסיף 20 שקל? בוא נאמר זאת כך, יש קצבים שיצחקו על כך. אז נתחיל דווקא עם הטוב, היקר יותר נכון. טעם, קשה לי גם, זה הורג אותי, כי זה יובש לי קצת, אני מנסה, בגלל ניסיון של עשרות שנים של אכילת בשר, אני חושב שיש לי גם את הידע לומר, גם שזה well done, מה הבשר הזה אומר בשבילי. תודה, יקירתי היפני במרכאות, נעבור לישראלית. הוא באמת יובש לי, אבל אני לא ממש מרגיש הבדל דרמטי בטעם. אולי אני צריך לשרוף את זה עכשיו לסוליה ואז לעשות השוואה. אתם יודעים מה? כן, זה מה שאני הולך לעשות. אני עכשיו הופך את הדבר הזה, שהגיע לי פשוט חי. אני נכנס אותו למחבת, צורב אותו חתיכה ממנו, ואז אני הולך לעשות השוואה אמיתית מדעית, וסוף כל סוף לפסוק. רגע, לפני זה, מה זה? איזה יופי. זה צ'יפס אורגני. טוב, זה היה מעשה די אלים, מסכנה הפרה שנרצחה פעמיים, פעם אחת בשחיטה ופעם אחת פה על המחבת. זהו מבחן מדעי. אוקיי, עכשיו יש לי מסקנות מבוססות. לא הגעתי עוד אפילו למים המינרליים המוגזים שלי שלקחתי במשלוח, חלק מהעסקית. טוב, אין ספק שמבחינת כמויות שומן, בהמבורגר היקר יותר, יש בהחלט הרבה יותר שומן, אבל רק תנו לי לומר לכם שבקלות אפשר למלא גם את ההמבורגר הזה בהרבה יותר שומן. אני אישית מעדיף שאני מכין המבורגר, בוא נגיד, אם אני מתייעץ עם הקצב לגבי התחינה, ואני עושה את זה, יש לי פה קצב שאני מזמין אצלו, בדרך כלל אני מגיע ל-20-25% שומן בבשר. כאן יש הרבה יותר מ-25% שומן, אבל שוב פעם, זה לא נותן לי שום דבר. אני ממש מרגיש כמו מעבדה ניידת. ולכן, בטעמים, ברגע ששורפים את זה והופכים אותו לסוליה כמו זה, חוץ מזה שאתה מרגיש שאתה נוגע בבשר,
ונשאר לך שמן על הידיים, או שומן יותר נכון, אין ממש הבדל. אז מה הסקנו מזה, תלמידיי החכמים? רגע, לקחתי אחד מטוגן, אחד לא מטוגן. זה המטוגן. אבל הם שניהם אורגנים. טוב. הזמנתי גם חריף מוצס, שלא בא לי פתאום, ובטח שאנחנו לא נשתמש בכושר. טוב, די, תקשיבו. לא שווה לי את המחיר, נשמע לי פלצני, לא יאומן, אני אומר פלצני. אני לא הייתי משלם, תשמעו, זה כמעט 100 שקל. אפשר להסתכל על זה. כמעט 100 שקל שילמתי על העסקית המבורגר וואגיו. 163 שקלים עולה לי הארוחה העסקית הזאת, אבל נכון, לקחתי 2, נכון, לא לקפוץ, הייתי לוקח נגיד רק אחד. אבל רק אחד במקרה שלי, זה היה רק ההמבורגר, בלי תוספות בכלל, 87 שקלים. למשל, אם הייתי רוצה להוסיף חס ושלום ביצה, הייתי משלם איזה 8 שקלים. אבל אני הייתי נחמד, אני הזמנתי רק את החריף הזה, ועוד בצל מקורמל, אז הוספתי 4 שקלים. זה קיבלתי בחינם, מים קיבלתי בחינם שזה יפה, אבל טעמתי גם את זה, לא משנה שהוא באמת עולה 68 שקלים. תוסיפו עוד 10 שקלים למשלוח, תוסיפו את הטיפ, והגענו כבר כמעט 200 שקלים, קצת פחות. מה אני אגיד לכם? הייתי בטוח שהולך לתת היום ציון מעולה, כי זה כבר נמאס לי עם כל הציונים הבינוניים, אבל אנחנו ממשיכים פה עם בינוניות, מעניין למה הכל בינוני. כן, אין מה לעשות, לא מצאתי באמת דבר טוב לומר על ההמבורגר הרגיל שהיה סוליה, ואין לי שום הוכחה שהמחיר ששילמתי עבור ההמבורגר היוקרתי היה שווה את זה. 5, כן, 5 במדד שלנו. טוב, איפה זה? לא רוצה מטוגן.